אבל שרמן הוא גבר, יש לו דרישות. זו לא בעיה, ושנינו נורמלים, רק אי הסכמה בנושאים הסקסואליים. למה? כי הוא אף פעם לא מצליף בי, לא קושם אותי חזק, לא מפליק לי, לא מרביץ לי, שואב האבק, והוא לא אוהב בגדי אור אזיקים וקשירות, והוא לא נותן לי בוקסים וגם לא סתירות. מה אכפת לך לתת לי איזה פליק על הישבון? לא, הוא אף פעם לא מצליף בי כמובן, לא. כן, הוא בחור מאוד סטנדרטי, והוא לא רוצה תנוחות, לא טנטרה, כמה סוטרה, לא לדחוף לו אצבעות, איי, קצפת וסירופ, נשמע לו שטויות, אז אין מה לדבר על סרטים עם חיות. סליחה, אני קצת הגזמתי. לא, יש בו גם הרבה דברים טובים. הוא דואג לי, הוא אכפתי, הוא בחור נשמה, אבל בכה לי כשנשכתי, לא פתמה. אני יודעת, כן, אתה לא צריך להגיד לי כן. לא כל קשר מתפתח, לא כל אהבה מוצלחת, יש רק לקחת כל רגע בנחת, ופה וגם שם דפיקונת בתחת. הוא לא מוכן להתחפש, אומר שזה לא מקורי, הוא לא יפתח לי את הצ'קרות במקום ציבורי, הוא לא מוכן לעוד נשים איתנו בין הסדינים, הוא לא מוכן פשוט לגנוח. זה מפריע לשכנים.